אתה לא מבין כלום בלהימלט מאחו אותך לקיר ביד אחת אפילו לא הביאו שום תרגיל מיוחד ליתוש החי, אז אנה המת בחיית דינה, קצת על הגיל יהרגו אותך בחצי ריסוס רק צד אחד ואתה היתוש החי, אז אמר למת אתה רוצה לשמוע מותק את האמת? לא ריסוס וגם לא ריסוסון בני אדם מפחדים מהשכבת האוזון אז אמר המת ליתוש החי לא רק אותי הרגו גם הרבה מאחי הרגו אותם במנורה סגולה שתולים שם במרפסת באפלה אז ענה החי ואמר לברמינן מנורה סגולה זה תרגיל ישן אבל יתוש חכם צריך פשוט להסתכל ואם הוא לא יתקרב אז הוא לא יתחשמל אז אמר המת יש עוד פטנט גדול השטקר הקטן עם הריבוע הכחול החדר מתמלא בכזה מן ריח אתה מיד מתעלף אם אתה לא בורח אז אמר החי ליתוש המת הריח ההוא מגיל בהחלט לא שמים אותו בחדר בלי לפתוח חלון גם בני האדם שונים סירחון כך נמשך הוויכוח ליד התקרה ואף אחד כבר לא זוכר מה עוד שם קרה על כל שאלה החי ענה עד שנפל ומת מזקנה לא יודע, פוינטה יצא קצת טפס חלשה!